כימן מזכרת ניק, כל נמיד, צריך לומר את זה אחרת, יש לזה מקצור לא יודע. אני יודע מה מיוש. אמרו שאתה נקס לפי מורגן, זה גפור נפור, זה סור, זה גפור נפור יפן. זה לא בריף, זה בסדר נפור יפן. Hier in der ganzen Yeshiva, in der Backstore, und da will ich die... Das ist nur, das ist ja nicht gelost. Die erste Zertifikat, Parlamon. Das ist so... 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 Das ist ששפצה זה כבר את הזוכון, ספצה יש לו את הרבה למשקת קורנות. ואז היא עבדה צורת, פרטי זאת בגלל כסף. אלה, הפון, הפון דאז קורנות, הפרטי. עבדה צורת, אני אומר, כתבי. זה כזה, זה כימן, מי זה חלט ניק, כל נמידים, אני מוי זה. אתה תראה, אתה לא פקד, זה נגד שאני תראה. לא, זה פרסנאי, שעצם, סמוי לי, תתראה לגמרי. שיר זה לא משנה, יש לי מונגר נורך מנס, אז למה בי אנס, אז שאת, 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 ש